היי, קוראים לי שרון טאג'ר, אני ראש מחלקת שימור במוזיאון ישראל. התפקיד שלנו זה לדאוג שההידרדרות החומרית של החפצים באוסף תהיה איטית או מבוטלת ככל האפשר. מה שאני אראה לכם עכשיו זה טיפול בפריט, זה קופסה למראה מהמאה ה-19, חפץ קג'ארי. אנחנו נראה שהצד הקדמי עדיין לא טיפלתי בו, לא הסרתי ממנו את הוורניש. הצבעים פה הרבה יותר חומים, צהובים, עכורים. הטיפול בחפץ הזה נעשה מתחת למיקרוסקופ, בגלל שהטכניקה שלו מאוד מאוד רגישה. עשיתי בדיקות איזה שילוב של ממיסים אורגניים יוריד רק את שכבת הלקה בלי לפגוע בצבע המקורי. ואחרי מספר גלגולים אנחנו מפסיקים. הקצה של הצמר גפן, רואים שהוא צהוב, זאת אומרת שרק הלקה ירדה, שאר הצבע נשאר בטוח ונקי מלמטה. שימור זאת אחת המטרות החשובות ביותר של כל מוזיאון באשר הוא. בעצם המטרה שלנו, של המשמרים, היא לאפשר את ההנגשה של כל החפצים באוסף לדורות הבאים, ילדים, מבוגרים, תיירים, ישראלים מקומיים. זה מוזיאון עם חפצים של כולנו. והמקצוע שלנו, המשמרים, הוא לגרום לו להישאר לכמה שיותר זמן ושכולם ייהנו מהם.